שמי אבי ואני מנהל סניף יד שרה באשקלון. אשר ביטון. אדי רוזנברג. שמי רבקה. שמי ציון יתיב. שמי כוחי וייש. אני עושה זאת יחד עם עוד 148 מתנדבים שמסייעים מכל הלב בהתנדבות מלאה וללא תמורה. אני קורא לכם תושבי אשקלון היקרים, בואו להיות שותפים איתנו. ותרמו ליד שרה עבור רכישת ציוד רפואי שיקומי. ותרומות האיגור כוכבית 6444. או אצלנו בסניף.